שלום לכולם, אנחנו בהרצאת סיכום של שבוע 6 של הקורס. השבוע סיימנו יחידה 4 שדיברה על פונקציות ואנחנו מתחילים לדבר על מערכים. אז מה שנשאר לנו לדבר על פונקציות זה פונקציות ריקורסיביות. באופן כללי ההגדרה של פונקציה ריקורסיבית היא הגדרה מאוד פשוטה. פונקציה ריקורסיבית זה פונקציה שקורית לעצמה. לכן, במבנה של פונקציה ריקורסיבית יהיו לנו באופן כללי שני חלקים. תנאי עצירה, מתי אנחנו יוצאים מהפונקציה עם ערך מוגדר היטב, וקריאה ריקורסיבית של פונקציה לעצמה. אז אם אתם מסתכלים על קטע קוד שנתון כאן, אז יש לנו פונקציה שנקראת recursive function, שתשימו לב, במקרה של else קורית לעצמה, רק מה השוני? שאנחנו ערך של ארגומנט של משתנה קלט שאנחנו שולחים לפונקציה כן משנים. ומה שחשוב שיש לנו בתחילה את הפונקציה איזשהו תנאי עצירה, שאם נגיע אליו אז אנחנו מחזירים איזשהו ערך. אז בואו נסתכל על הדוגמה של פונקציית עצרת. אז תשימו לב, יש לנו מיין, שבמיין אנחנו קולטים מספר חיובי, ואנחנו במיין באמצעות print מפעילים או עושים קריאה לפונקציית פקטוריאל, לפונקציית עצרת. אז קריאה הזאת היא קריאה לפונקציה. נניח לצורך דוגמה אנחנו קלטנו ערך 4, אנחנו נכנסים לפונקציה פקטוריאל עם ערך 4, ערך 4 שהיה בתוך משתנה x במיין נכנס לפונקציה לתוך משתנה n, ואנחנו בודקים האם 4 קטן שווה 0. התנאי לא מתקיים, לכן אנחנו עוד לא מחזירים 1, אלא אנחנו הולכים ל-else ואנחנו מחזירים תוצאת החישוב של n, שזה 4, כפול קריאה לפונקציית פקטוריאל עם n מינוס 1, קריאה לפונקציית פקטוריאל עם ערך 3. קריאה לפונקציית פקטוריאל מחזירה אותנו בחזרה לתחילת הפונקציה, רק עכשיו עם n שהוא 3. בודקים האם 3 קטן שווה 0, לא, נכנסים ל-else ועושים 3 כפול פקטוריאל של 2. האם 2 קטן שווה 0, חזרה נוספת על פונקציה, לא, ונכנסים ל-else ומחזירים 2 כפול פקטוריאל של n מינוס 1, שזה 1. עוד קריאה לפונקציה, פקטוריאל של 1. בפקטוריאל של 1 אנחנו נכנסים לפונקציה, בודקים האם 1 קטן מ-0, לא, ואנחנו מחזירים 1 כפול קריאה לפונקציה פקטוריאל עם ערך 0. כאשר אנחנו נכנסים לקריאה לפונקציה פקטוריאל עם ערך 0, התנאי עצירה מתקיים, האם 0 קטן שווה 0? כן. ואז אנחנו מחזירים 1. ועכשיו אחד הזה מתחיל לחזור לכל הקריאות הריקורסיביות. אז אחד הזה חוזר לפונקציה פקטוריאל עם ערך 1, אז יש לנו 1 כפול 1, שזה 1. הערך 1 הזה חוזר לקריאה לפונקציה פקטוריאל 2, ששם נשאר לנו 2 כפול תוצאת החישוב של פקטוריאל של 1, אז יש לנו 2 כפול 1, שזה 2. ואז התוצאה הזאת חוזרת לקריאה לפונקציה פקטוריאל של 3, ואז יש לנו 3 כפול 2, שזה 6, ואז יש לנו פקטוריאל של 4, 4 כפול תוצאת חישוב קודמת, 6, ו4 כפול 6 נותן לנו 24. הפונקציה שרשומה כאן אפשר במתמטיקה או באריתמטיקה לתרגם לנוסחת נסיגה. תנאי עצירה אצלנו 0 עצרת שווה 1, כי אנחנו מחזירים 1, ו-n עצרת שווה ל-n כפול n מינוס 1 עצרת, וזה בדיוק מה שתרגמנו לשפת C. אז בואו נעשה דוגמה עוד פעם לאט לאט עם כל השלבים עבור n שווה 3. כאשר במיין נקלט ערך חיובי 3 ומתבצעת קריאה לפונקציית פקטוריאל עם 3, אנחנו בודקים תנאי אם 3 קטן מ-0, תנאי לא מתקיים, ולכן אנחנו נכנסים ל-else. ו-else אומר, תחזירו תוצאת החישוב של 3 כפול פקטוריאל של 2. רק פקטוריאל של 2 אנחנו בינתיים לא יודעים את הערך. אז אנחנו נכנסים לפונקציה פקטוריאל 2.
בפונקציה הזאת גם תנאי בעצם לא מתקיים, ואנחנו שוב נכנסים ל-else וצריכים להחזיר תוצאת החישוב של 2 כפול פקטוריאל של 1. בפקטוריאל של 1 תנאי לא מתקיים, 1 לא קטן שווה 0, ואנחנו שוב נכנסים ל-else ומחזירים תוצאת החישוב של 1 כפול פקטוריאל של 0. כאשר מתבצעת קריאה לפקטוריאל של 0, התנאי מתקיים, 0 קטן שווה 0, ואנחנו מחזירים 1. ועכשיו מתחילה אצלנו עלייה בחזרה שאנחנו מחזירים ערכים ומסיימים את הרקורסיה. פקטוריאל של 0 חוזר לאותו מקום ששם קראנו לפונקציה, ואז יש לנו 1 כפול 1, שזה 1, וזה חוזר לקריאה לפקטוריאל של 1, שלב למעלה. ואז שם יש עכשיו 2 כפול 1, שזה 2. התוצאה הזאת 2 חוזרת לאותו מקום איפה שקראנו לפקטוריאל של 2, שזה היה ב-3 כפול 2, ועכשיו תוצאת החישוב, שזה ערך 6, חוזרת למי שמשם עשינו קריאה לפונקציית פקטוריאל. אז אני מאוד מקווה שהבנתם את המושג של פונקציה רקורסיבית והבנתם איך זה רץ. עכשיו, במקרים רבים אפשר לפתור בעיה בלי רקורסיה, באמצעות איטרציה, באמצעות איזושהי לולה. אבל יש מצבים כאשר פונקציה רקורסיבית היא פתרון היחיד האפשרי, ויש מקרים שפשוט קריאה לפונקציות רקורסיביות וכתיבת קוד לא רקורסיבית די דומה, אין לנו איזושהי מורכבות. אבל יש מקרים כאשר פונקציה רקורסיבית לא יעילה. בואו נסתכל על דוגמה של מספרי פיבונאצ'י. מספר פיבונאצ'י זה כזה או סדרת פיבונאצ'י, זה אוסף של מספרים, שמספר ראשון הוא 1, שני הוא 1, והחל ממספר שלישי קדימה, כל מספר הוא סכום של שני איברים לפניו. ואם אני צריכה לכתוב פתרון רקורסיבי, הפתרון הרקורסיבי הזה נורא נחמד, פשוט, עבור n שווה 1 או 2 אנחנו מחזירים 1, עבור כל n שהוא בעצם גדול מ-1 או 2, אנחנו נכנסים לקריאה למספר פיבונאצ'י בצורה רקורסיבית ומפעילים את הפונקציה פיבו עם n מינוס 1 פלוס פיבו עם מינוס 2. לפתרון רקורסיבי יכול לבוא או לא יכול לבוא, במרבית המקרים אנחנו יכולים לתת פתרון איטרטיבי באמצעות לולה. וזה מה שאנחנו עושים פה. אז תשימו לב, קוד טיפ-טיפה יותר ארוך, אבל בסופו של דבר הקוד הזה פותר בדיוק אותה בעיה. ואחרי מספר איטרציות של לולת פור, בתוך משתנה קרנט, יושבת לנו תוצאת החישוב של המספר פיבונאצ'י. מה לא יעיל בקוד הזה? אז בואו נסתכל על הדיאגרמה. בשביל, תשימו לב, בשביל לחשב ערך פיבונאצ'י עבור 4, אני מחשבת סכום בין פיבונאצ'י 3 לפיבונאצ'י 2. ובפיבונאצ'י 3 אני עוד פעם מחדש מחשבת פיבונאצ'י 2. ולכן יש לי בעצם חזרה. עכשיו, אם אני מדברת על איזשהו פיבונאצ'י n ולא 4, אז מה שאנחנו מגלים, שאנחנו חוזרים על קריאות למספר פיבונאצ'י קודם מספריו של פעמים, וזה מאוד לא יעיל. זאת אומרת, אם אני רוצה לחשב, נניח, מספר פיבונאצ'י 24, שערכו לא כזה גדול, 46,368, אם אני בוחרת בפתרון בלולה, אז אני אחרי 23 איטרציות של לולה באופן כללי פותרת את הקוד, פותרת את הבעיה, אבל אם אני הולכת על פתרון רקורסיבי, אז אני עושה 150,000 קריאות רקורסיביות. ולכן זה המקרה שבחירה בפתרון רקורסיבי היא בחירה לא יעילה. ואנחנו נשנה את הדוגמה בהמשך באמצעות מערך וצורת כתיבה אחרת. אז מתי להשתמש ברקורסיה? לפעמים קוד רקורסיבי הוא הרבה יותר פשוט והרבה יותר קצר.
אז במקרה כזה, אם ריקורסיה היא לא כמו במספרי פיבונאצ'י מסובכת, אלא היא שקולה לקוד איטרטיבי, אז אני אבחר בריקורסיה. לעומת זאת, אם הפתרון הריקורסיבי כמו במספרי פיבונאצ'י דורש קריאות ריקורסיביות מיותרות על ערכים שחישבנו קודם, אז כדאי לי לבחור בפתרון איטרטיבי. דבר נוסף שאנחנו נדבר עליו היום זה יחידה 5 שעוסקת במערכים. אנחנו נסיים אותה במפגש הבא. אז מה זה מערך? זה אוסף סדור של משתנים מאותו סוג. האוסף הזה נמצא באותו מקום בזיכרון. לגבי איברים באוסף אנחנו צריכים להכריז על טיפוס, מה הטיפוס של נתונים, שקומפיילר ידע כמה מקום לבקש להקצות. אנחנו למערך צריכים לתת שם, ובתוך הסוגריים מרובעים אנחנו צריכים לכתוב גודל של מערך. כמו לדוגמה, int a סוגריים מרובעים 10, אז מחשב מקצה 10 איברים מסוג אינטג'ר, שכל אינטג'ר תופס 4 בייט, אז מחשב מקצה 40 בייט בזיכרון, שאנחנו ניגשים לאיברים במערך באמצעות שם המערך ואינדקס. אוקיי? אז לדוגמה, int grades 30, אז מערך נקרא grades, יש בו 30 איברים מסוג אינטג'ר. Double prices 100, המערך נקרא prices, ובגודל 100 איברים מסוג double. char text 256, אז יש לי מערך בשם טקסט, גודל שלו 256 תווים, ושוב, האיברים שאנחנו מכניסים זה צ'ארים. אוקיי? עכשיו תשימו לב, בתוך הסוגריים מרובעים אני לא יכולה לכתוב משתנה. אני יכולה בתוך הסוגריים מרובעים, מרובעים, לכתוב או מספר, או קבוע מספרי שהגדרתי קודם. אני לא יכולה לעשות double array סוגריים מרובעים x כאשר x הוא משתנה, או int grades y כאשר y משתנה. לעומת זאת, אני כן יכולה להגדיר int grades 3 פלוס 5, כי מחשב יודע לחשב 3 פלוס 5 שזה ערך 8, והוא יודע שהוא צריך להקצות מקום למערך בגודל 8 איברים. אנחנו ניגשים לאיברים במערך באמצעות שם המערך ואינדקס. איבר ראשון אצלנו נמצא במקום 0, איבר אחרון במקום n-1. זאת אומרת, אם הגדרתי מערך של 30 איברים, אז איבר אחרון נמצא במקום 29. אז grades 0 שווה 99, אני ניגשת לאיבר ראשון במערך grades ונותנת ערך 99. grades 29 מקבל 60, אני ניגשת לאיבר האחרון במערך grades ונותנת ערך 60. אם אני רוצה לקלוט איברי מערך למשתמש, אז תשימו לב, לולת for שנמצאת כאן יכולה לעזור לי. אני מגדירה מערך int grades בגודל 30, ועכשיו אני כותבת לולת for שרצה מ-0 עד 29 כולל 29, ואני עושה scan f, אחוז d, אחוז d זה integer, digit, ואני רושמת את זה לכתובת של grades במקום i. אז תשימו לב, בדוגמה הזאת אני מאתחלת את האיברים על ידי נוסחה, שאני מאתחלת את איברי המערך באיברים אי-זוגיים. אז odds במקום 0 מקבל ערך 1, odds במקום 1 מקבל 1 כפול 2 פלוס 1, 3, וכך אני ממשיכה עד שבעצם אני מאתחלת את איברי המערך, לא באמצעות קליטת נתונים, אלא באמצעות נוסחה, שזאת גם אפשרות בהחלט מקובלת. מותר לנו להכריז על מערך וישר לעשות את חול. במקרה כזה אין צורך לציין גודל של מערך, זאת אומרת, מחשב בעצמו, לפי האתחול שנמצא בסוגריים מסולסלים, בתוך צומדיים, המחשב בעצמו יודע שיש פה 5 איברים. אז המערך עוד יהיה בגודל 5. אז במקרה כזה, תשימו לב, אני יכולה לכתוב גודל של מערך ויכולה לא לכתוב. השתי הגדרות שרשומות כרגע הן שקולות. במקרה הראשון קומפיילר בעצמו מבין שמדובר במערך של 5 איברים, במקרה השני אנחנו אמרנו שיש 5 איברים.
מותר לנו להגדיר מערך בגודל 5 איברים ולהתחיל רק חלק מהאיברים. האתחול שאנחנו רושמים מתחיל מההתחלה. אז אם תה 5, אבל אני בתוך הצומדיים רושמת 1-2, אז קומפיילר מבין שהוא שם את 1-2 ובשאר המקומות הוא שם אפסים. אם תה 5 צומדיים 0, אז אני מתחילת את המערך כולו באפסים. אז כאן אני בעצם עושה הגדרה או הכרזה על מערך יחד עם התחול. האם אני יכולה להתחיל מערך כולו בבת אחת? התשובה היא לא. בשביל להתחיל לעשות פעולות עם איברי המערך, אני אצטרך להשתמש בלולת פור, שתרוץ מאיבר 0 עד כמה שיש לי איברים, ואני אעשה משהו. כמו כאן, אני מתחילת מערך באפסים. או כמו במקרה השני, אני מעתיקה תוכן של ארי 2 לתוך ארי 1. אני מניחה שבדוגמה זאת, מערך ראשון ומערך שני הם באותו גודל. ואני בעצם כל איבר מארי 2 לאט לאט מעתיקה באמצעות פעולת השמה לארי 1. אוקיי? ואני יכולה, כמו שאני עושה פה איתחול, יכולה לעשות אותן פעולות גם עם הפלט. גודל של מערך רצו להגדיר כקבוע, ואז כל הלולאות אצלי ירוצו עד גודל של מערך איברים. ואז תשימו לב, אם אני פותרת היום תרגיל עם 30 איברים, ובשבוע הבא יבקשו ממני 60, אני צריכה לעשות שינוי רק במקום אחד. אז תשימו לב, אני יכולה לעשות define array size 30, ואז תשימו לב, אני גם מגדירה מערך בגודל בעצם array size, וגם אני ניגשת ומשתמשת ב-array size, בקבוע array size, גם לצורך הדפסה. דוגמה נוספת. מספר פיבונאצ'י שהזכרנו בסדרת פיבונאצ'י, ראינו שאפשר להתחיל אותה באמצעות פונקציה ריקורסיבית, וגם ראינו שאפשר להתחיל ולחשב מספר פיבונאצ'י בצורה איטרטיבית. אבל יש עוד אופציה. אם אני מגדירה מערך ומשתמשת באיברי המערך. אז בואו נסתכל על דוגמה זו. אני מגדירה מערך בגודל 10 איברים. מספר פיבונאצ'י ראשון הוא 1 ושני הוא 1, ולכן A0 ו-A1 אצלי מקבלים 1. אבל בהמשך, מאיבר שני עד סייז, אני מחשבת את איבר ה-i כסכום של איבר i פלוס 1 ו-i פלוס 2. תשימו לב, אין פה ריקורסיה. ושני איברים קודמים אנחנו זוכרים או ניגשים אליהם באמצעות אינדקסים של איברי המערך. אחרי שעשינו את חול ל-10 איברים, אנחנו באמצעות לולאות פור יכולים לגשת לאיברים ולהדפיס אותם. אז יש לנו לולאת פור שרצה מ-0 עד size, ואנחנו עוברים fibo number אחוז d is אחוז d. עכשיו תשימו לב, לאנשים נורמליים אני לא יכולה להגיד איבר 0 בסדרת פיבונאצ'י הוא 1. ולכן לצורך הדפסה אני מדפיסה האיבר הראשון בסדרת פיבונאצ'י הוא 1, האיבר השני בסדרת פיבונאצ'י הוא 2, האיבר השלישי הוא, סורי, האיבר השלישי הוא 2, וכך אני ממשיכה עם סכום שני הקודמים. אז i פלוס 1 שתיקנו פה זה לצורך דיווח לאנשים שלא מתעסקים במחשבים, ומבחינתם סדרת פיבונאצ'י מתחילה לא מאינדקס 0, אלא מאינדקס 1. אז בזה סיימנו את השבוע 6 של הקורס. בשבוע הבא אנחנו ממשיכים לדבר על מערכים, ואנחנו גם נתחיל לדבר על מערך של אותיות שנקרא מחרוזת. תודה רבה על ההקשבה, שיהיה לכם שבוע נפלא.